קודם כל שלום, בוקר טוב. אנחנו באמצע מאמר שלישי. אני מסביר לכם אם כזה את ההקשר, תבינו מה הולך. בפיקוד הרבי יש חמישה מאמרים. שהמאמר הראשון במרכזו עם ישראל. המאמר השני במרכזו ארץ ישראל. המאמר השלישי במרכזו החסיד. החסיד במסורת. מאמר רביעי האלוקים, זה מאמר מאוד קבלי שמביא שם את, גם מדברים על שמות השם, חזרה מה שראיתם במאמר שלי, אבל מדברים גם על שם יותר קדוש, הוא כאילו מפקד, וגם מביא פה ספר יצירה שנכתב על ידי אדם הראשון, וזה ספר קבלי כולו. במאמר החמישי זה מדבר על האדם, על החיות האדם, על הבחירה החופשית, הגזירה והבחירה. הספר כוזרי זה ספר מושלם מבחינה זו שהוא עוסק בכל שאלות אמוניות, כל שאלות אמוניות בסיסיות נמצאות בספר הקדוש הזה. זה ממש לספר הזה. אז המאמר השלישי כאמור עוסק בחסיד ובמסורת. אז החלק הראשון, מה זה חסיד? זה, אני הייתי רוצה לעשות את זה איתכם, אבל זה לא מה שנעשה היום, כי זה כל כך יפה, הרגיעה של הרבודה הלוי, מה זה חסיד, גם אתה וגם אני, כולנו יודעים את חסידים בתפיסה של הכוזרי, שזה חיי איזה, שחיי איזון ונפלאי. והחלק השני זה חלק של המסורת. זאת אומרת, יש פה דיון, כל העניין של תורה שבנו. אם יש, הם נאמין לחזר, לא נאמין לחזר, הייתה, כמו שיש היום, דעות של קונסרבטיבים ושל ליברלים, תמיד היו בעם ישראל צדוקים אחר קריה, הקראים. הוא מאוד מתמודד עם עניין הקרא. עכשיו אנחנו נמצאים באות ב' ולא ג', כמו שאנחנו נמצאים, אז ב' אנחנו צריכים לעשות משהו שקשור קצת עם יום א', לחזור על רעיון מאוד מאוד חשוב שאומר רבי יהודה הלוי, נוסיף עליו קצת, ואנחנו נעבור לנון ג', נון ג' זה דבר שדומה למה שראיתם במאמר ראשון, על טעמי המצוות. אנחנו לא נדבר עוד פעם על כל ההסברים על טעמי המצוות, שעבדתם כמה שיעורים עכשיו, אנחנו נראה על ה... חידוש של הסתכלות של רבי יהודה הלוי, שכבר דיבר על זה במאמר ראשון, אנחנו ננסה להבין מה הוא הוסיף במאמר הזה. אז הנקודה הראשונה, אם אתם רואים, עוד מבית אומר הכוזרי, כל זה מספיק לי, אבל עדיין אינני רואה במה להתייחדה מלאכת העירוב, כי תוכל לחבר שתי רשויות. אז כדי להבין את השאלה הזאת, אני אזכיר מה קדמה אמר לפני. הוא, רבי יהודה הלוי והמלך כוזר, הוא אמר, היהודים האלה, הם עושים כל מיני פטנטים. הם אשפים לעקוף את ההלכה. יש דין שצריך לנטוש בת השמיטה, צריך לוותר את החובות, אז יש פוזבור, יש שמיטה, יש את המכירה, צריך לסחוף את החמץ, מכירת חמץ. יש איסור של טלטול בחוץ, אתה עושה עירוב, מה זה הדת הזאת, שהיא לא רצינית, היא לא רצינית, רגע שזה קצת קשה, אתם עושים עיכוב, זה הייתה השאלה שלו. הוא דיבר הרבה על זה, ונדברים בשתי נקודות, אני אסכם כנקודה אחת כבר ונדברים. אז זו הנקודה הראשונה, מסביר רבי יהודה הלוי, הם אמרו והם אמרו, והעיכוב עושים במצוות הרבנן, זה לא לגמרי נכון, גם מצוות דאורייתא לפעמים עושים עיכוב, אבל בעיקר זה במצוות הרבנן. והם אמרו והם אמרו, הם עשו חומרה, אבל גם נתנו אפשרות לפרוץ את החומרה הזאת. ניתן את הדוגמה של פוזבור. יש לנו דין מן התורה, שבסוף שנת השמיטה החובות מתבטלות. כל מי ש... כל מלווה צריך לוותר על הלווה שלו. מן התורה, מצווה זו קיימת רק כשהיורד לומד. אם כן זאת אומרת שהיום,
מן התורה, אדם שנבע, אף על פי שבר שנת השמיטה, חייב להזיר את החוב, כך הלכה. והנה באו חכמים ואמרו, צריך לזכור עניין השמיטה, זה הלכה כל כך יפה, כל כך חשובה, כל כך נפלאה, אמר אף על פי שאין מצווה כזאת מן התורה, אנחנו מחדשים אותו. אז חידשו אותו. אחר כך רבי הלל הזקן, מה הוא ראה? הוא ראה שהמצווה הזאת, במקום לעזור לעניים, היא מסבכת אותם. למה זה מסבך אותם? למה זה סיבך את העניים? אנשים לא ילבו. בסדר, אז יפקיעו לי את הלוואה, אז אני לא מנווה. אז מה שהיה צריך לעזור ללווים, אז הלך נגדם. אז מה עשה רבי הלל הזקן? אמר, אפשר לעשות פוזמון. בסדר? אז אתה עוקף. אז למה אתה עוקף? כי באמת מן התורה הוא חייב להחזיר. אתה רק מחזיק את דין תורה כמו שהיה. אבל צריך לשאול את עצמנו, אז תבטל. למה אתה עושה דין דרבנן ואחר כך דרך לעקוף את הדין דרבנן? אל תעשה את הדין דרבנן. יש לי ויכוח גדול. איך לעשות בשנת השמיטה, בזמננו. מה שעושים, בנת ישראל זה היתר מכירה. יש היתר אחר הרבה יותר פשוט. יש דעות בראשונים שסוברים, שאין שמיטה בזמן הזה. זה רק מנת חסיד. אתה כותב החפקו באיזשהו מקום, באמת, אני אפשר לסמוך על זה. אם לא היה לי דרך הרד, הייתי סומך על אותם השיטות. שאין שמיטה בזמן הזה כלל, רק בדרך הסיבה. אבל זה לא מה שהוא בחר. הוא בחר להגיד, יש שמיטה מן רבנן, אבל עוקפים אותו בהתר וכלל. למה לעשות כך? ואני, ההסבר הוא כפול. ההסבר הראשון הוא שבזכות המצווה והדרך לפחוץ אותה, המצווה נשארת. כי לא כל אחד חייב לפחות את המצווה. אתם רואים לדוגמה על גבי שמיטה. זה שלא ביטלו את השמיטה. גם היום יש יהודים ששומרים שמיטה כהלכתה. אדם שיש לו גינה, פרדס, לא גדול, בסדר, הוא לא הפסדים, הוא לא יודע, מי יודע מה. זה לא שאלה כלכלית של המדינה. מוותר. יש אנשים שעושים, שמקיים את המצווה על ידי אוצר בית דין. אז ויש מי שעוקף אותה. אתה לוקח את הדין של פוזבור. יש אנשים שלא עושים פוזבור. הנה, מישהו חייב לו כסף, כמה שנים, לא מחזיר לו. זהו, מבטא. זהו, בסדר, אני כבר לא אוהב אחריו. אז אתה, בזכות המצווה דרבנן, באפשרות להקיף, אתה מרוויח שני דברים. אתה מרוויח שהמצווה עדיין קיימת, זה א', אתה, ואתה מרוויח שזה לא חונק, כי סוף סוף מן התורה המצווה הזאת לא קיימת. מה זה פוזבול? זה שמין אדם אומר בסוף שנת השמיטה, אני נותן לבית דין את כל החובות שלי. כל מי שחייב לי כסף, הוא לא חייב לי, הוא חייב לבית דין. אז זה נקרא פוזבול? זה נקרא פוזבול. ואז הבן אדם לא צריך להחזיר את הכסף. אלא הוא צריך לעשות את הכסף בבית דין. ואין דין של ביטול חובות בבית דין. בקיצור זה עיכוב, כן? ואז הבית דין הוא שתובע. לי אסור לי לתבוע, זה לא אני שתובע. אני נתתי מתנה את כל ההתחייבויות כלפיי בבית הדין. עכשיו הבית הדין תובע, אז זה אני שהולך לבקש ממנו, אני שליח של הבית דין. ואז החובות לא התבטלו, כי רק חוב בין אדם לחברו מתבטל, לא בין אדם לבית דין. אתה מבין? נו, ולמה? איך זה עוזר פה לעני? זה עוזר לעני, כי היות שה... זה בשאלה מאוד טובה. היות שהחוב לא מתבטל, אז אני אהיה מוכן להלוות לו כסף. למה היא לא עשה את זה? אני לא אקבל את הכסף בסוף. מה? אני לא אקבל את הכסף. אני אקבל את הכסף כהלוואה, תצטרך להחזיר. אבל יותר טוב לקבל הלוואה ואתה חייב להחזיר, מלא לקבל הלוואה כלל. כי מה שראה הלל,
יש בה שהיה זה מאוד פשוט. הנה לראה, שבגלל שחידשו את דין אשמת החובות, העשירים, מי שיש לו כסף, לא הלווה כסף. אני לא רוצה לעבוד כסף ולא יחזירו לי. אז המטרה של השמיטה, שאתה תרווה ותוותר. עכשיו, מה זה גרם? זה גרם שאדם לא מלווה כלל. אז עדיף שילווה ולא יוותר. אתה מבין? זה העניין של הזה. אז הרעיון של הרב יהודה הלוי זה להסביר לנו. תדע לך שלמה עושים עיכוב? זה לא עיכוב. למה זה לא עיכוב? כי מי קרא דין הדין הזה לא היה קיים. אז אנחנו יצרנו אותו מסיבה זו או אחרת, אבל גם יצרנו את האפשרות לבטל אותו. זה דבר אחד. דבר שני, הוא אומר, רבי יהודה הלוי, מאוד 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 חשוב. תדע לך, חשוב מאוד שנדע שיש הבדל בדאורייתא ודרבנן. צריך לדעת את ההבדל הזה. לא הכל אותו דבר, לא הכל אותו רמה. דוגמה, אם מצווה היא מדרבנן, אז יש פה דרכי היתר, בספק אפשר להתיר, לפעמים בהפסד גדול אפשר להקל, לא תמיד, אבל לפעמים בהפסד גדול, בשום כבוד הבריות אפשר לפעמים לעבור על לעבור על האיסור. וכן, אתם רואים, חשוב מאוד לדעת את ההבדל בין רבנן לדאורייתא. כשרוצים להפוך את הכל, זה מאוד מאוד חמור, מאוד מאוד חמור. הכל, אתה יודע, כל מה שאתה עושה, מביאים דברי חז"ל, כמה זה חמור, וכמה זה חמור, וכמה זה חמור. ובסוף מה אתה? אתה חנוק בזה. לא יכול, אין? תלכו בכיתה מספר אחד, אז אתה חנוק, אין? ולכן כל כך חשוב. זה היה עבירה של מי? מהעבירה שאת העבירה הראשונה הזאת, להפוך כל איסור לדוגמה, להפוך גזירה לדין דאורייתא. מהאישה הראשונה שעשתה את זה? חווה. חווה. חווה אמרה, אסור לנגוע בעץ, היה אסור רק לאכול. אז יפה את הגדר, מצווה בפני עצמו. אני כתבתי, שלחתי לכמה רבנים, תשובה מאוד מאוד ארוכה, כזו ארוכה, אבל... אני מתבסס על תשובה של הרב קוק, לאפשר במקרים מסוימים, האישה לא לספור שבע נקיים שהיא חובה מדרבנן, אלא ללכת לביקווה יותר מוקדם, כדי שהיא תוכל להיכנס בהיריון. על מה זה מבוסס? מה זה אומר את העיקרון? יש דין שהוא דרבנן. וכשזה קשה, כשזה מונע מצוות פריה ורגלה, אפשר לוותר על המצווה הזאת. צריך לעשות הבחנה בין דרבנן לדאורייתא. לדאורייתא אין חוכמה ואין צער ואין תבונה נגד השם. אין מה לעשות. דרבנן, וואי, נגדו את כבוד הבריות, דרבנן, יש פה כללים. זה כל כך כל כך חשוב. יש לנו מנועים הלכתיים, לא תמיד משתמשים בהם, כדי להפוך את התורה לתורת חיים. לכן אומר לנו, זה הדבר הראשון שאומר לנו פה הרב, נגיד שני דברים, סליחה, אני מסכים, אומר לנו שני דברים. אומר לנו, א', דין דרבנן, אז היות שהאיסור הוא יצירה של חכמים, אז הם נתנו גם כן אפשרות לפרוץ אותו. דבר שני, חשוב, על ידי שאפשר לפרוץ אותו, אתה עושה הבחנה. בין מה דרבנן ומה דאורייתא, לא הכל באותו רמה. עכשיו, אחרי שאמרנו את כל זה, שואל, וזה אנחנו עוד פעם ב', בוא תקרא לי עוד פעם ב', חלק ג' עוד פעם ב', אבינו אין ייצור. כל זה מספיק לי, אבל עדיין אני רואה את הרמנית לחדר מלכת הערעור, כי תוכל לחבר של רפילה. הוא אומר, אני לא מבין, מה, יש פה מקום ברשות הרבים, אתה שם עמודים, אתה סמכות, איך זה פועל הדבר הזה? זה איך מקום, בסדר, רשות הרבים, פתאום נהפך לרשות היחיד. נכון, רשות הרבים והרבנן, בסדר, כל מה שהסברת. אבל עם כל זה, אתה עושה איזשהו מעשה. המעשה הזה הוא מעשה טיפשי.
יש לי סיפור, ממש סיפור מעשי. הרב קלין, אבא של היום הגיע אתמול לבן שלו לתת שיעור לדוגה צרפתית בהיסטוריה היהודית. אבא שלו היה הרב ראשי של יום עיר גדולה בצרפת. רצה לעשות שם עירוב, אז אנחנו נראות את ראש העיר, כדי שתירו לא לעשות חוטים ככה בכמה מקומות. אז זה הסביר לו את העניין, שכן ביחד, שהוא היחיד וכולי. אז צריך חומה, לא צריך ממש חומה, אפשר להקל על ידי חוץ, צורת הפתח. צורת הפתח, אבל אתם מדמיינים, כאילו יש פה קי. אמר לו ראש העיר, אל תשימו כלום, אתם תאמינו שיש פה קי. למה לא, כן? למה לא? מה העניין הזה שאתם עושים? ועכשיו בא איזשהו אמרה של רבי יהודה הלוי שבא לתת תשובה לזה, אנחנו נקרא את הקטע הזה, מאוד ארוך, גם נקרא את הכל. ולכאורה יש פה חזרה על רעיון שראינו כבר במאמר הראשון, כשדיברנו על חטא העגל. אז אני רוצה שתזכירו לי. מה היה חטא העגל לפי רבי יהודה הלוי? האם זה היה עבודה זרה? לא. לא, זה לא היה עבודה זרה. אז מה זה היה? דרך לעבוד את השם, מה שאנחנו רוצים. יפה מאוד. בדיוק. אתה לא יכול לעבוד את השם שאתה רוצה, צריך לעבוד את השם איך שהוא אמר לך, בצורה מדויקת. ואז הגענו לטעמי המצוות, שטעמי המצוות, מה הם לפי רבי יהודה הלוי? למה אתה עושה מצוות? בזכות המצוות, מה אתה מגיע? לגילוי? מה? עניין אלוהי, עניין אלוהי צריך שלושה דברים. צריך עם ישראל, צריך ארץ ישראל, וצריך מצוות ישראל. אז אם אתה יהודי, זה כבר עשית כבר צד אחד, אתה יכול לקבל את העניין אלוהי, לא יודעת בך. שני, אתה צריך למצוא בארץ ישראל. שלישי, אתה צריך לקיים את המצוות. אז איך תקיים את המצוות? כמו שהשם אמר. אם אתה עושה כמו שאתה אומר, זה עגל הזהב, זה חטא הדבבים. אם אתה עושה כמו שהשם אומר, אתה מקבל את העניין אלוהי. ואתם תראו שאומר דבר, לכאורה דבר דומה. אני רוצה שנקרא את מה שהוא כותב, ונבין את ההבדל. מה הוא מחדש שלא הודש כבר אז. אז נו גימל, בוא תקרא את הייצור. אם כן, אין כבר לדעתך למצווה בכלל. כלום שריר בעיניך מה שהם מקרקעים ומקבלים מעבדים, נקנים באחד מדרכי הקניין או על פי הצבא, וכן האישה נקנית בקדושות דרכי קניין, וכן עניין גירושי אישה בהם היא נעזרת על בעלה, חברי יותר נותרת, חברי לאחר שהוא אומר, תקבלו וחיתנו ותמוגד. או עניין התרתה לכל אדם, חברי יותר אסורה עליו, לאחר שהוא אומר, תהיה לי מקודשת. וכן כל הדברים בתורת כהנים שהשלמתם תלויה במעשה או כלשהו, או בעיבור כלשהו, כיצד. אז אומר לנו, יש פה כל מיני דברים. המצב משתנה על ידי מעשה גדול, מעשה קטן. מעשה קטן. אדם אומר, אישה מקודשת, אשתו. עד עכשיו היית הולכת עם גבר, כלום לא קרה. עכשיו היא חייבת כרת. בואי. אישה זאת הייתה נשואה, נתנו לו חתיכת בנייה, פתאום יוכל להתחתן עם מי שהיא רוצה. הבית הזה הייתה שלי, חתמנו משהו, היא שלחה. ככה זה העולם. המציאות היא שדבר קטן, יש לו תוצאות גדולות. אותו דבר, עירוב. המעשה קטן, יש לו תוצאות גדולות. הוא ממשיך, כן? שצרה על הרגל והפעלת התבואים במאמר שיומר הכהן תמר הטהור. והמתכון כולו לא יכול לעלות בקדושה, כי אם על ידי הקמת משה והמשיכה בשם המשחלה וכן הכהנים, לא יכול לאדם בקדושה, כי אם על ידי המילואים והכנפה, ואשר על ידי הטהרה והכנפה. לכן תראו הטמאים בימי נדרה שיש בהם אפר, פרה ואיזור ושני דבר. כלומר, אתה זורק קצת מים על מישהו, עד שזרק את המים טמא, עכשיו זרק את המים טהור. מה קרה כאן? אז אנחנו נקרא את הכל, זה הכל הולך באותה צורה, עד סוף הקטע, עוד דוגמאות ועוד דוגמאות. מה? מה? כל הספר נתנו לראות מהמותר. כן. אז אחר כך הוא ייתן מלאה לטבע, אחר כך הוא נותן, אתה יודע מה זה חשוב, נקרא מה שאתה אומר, ככה אתה רואה במציאות הטבע, בוא יוגב, ככה אתה רואה,
גוף המתחיל. לא, להפוך את הדעת. אותו פסקה, אבל כן דעת. ככה תבוא. יכול להיות, אתה שם אותה באיזשהו מקום, באיזו טמפרטורה, יוצא מזה אפרוח. איזשהו שינוי קל, הכל מתקלקל. אתה עושה חור בביצה, חור קטן קטן לביצה. גם כל הטבע כולה היא בנויה, שמעשה קטן, יש לו תוצאות גדולות. יש לכם חור, אתם לוקחים גאולה קטנה, קטנה, קטנה כזאת, בתוך רבע שעה, כל החום ירד. כך זה בעולם הטבע, כך זה גם בעולם ההלכה. עכשיו, ההשוואה הזו בעולם הטבע לעולם ההלכה הוא מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה שננסה להבין מה החידוש דברי רבי יהודה הלוי. ניקח את העניין של הקידוש. בן אדם אומר לי, אישה מקודשת לי, כדת משה ויצחק. אומר לנו הנבלעי, תדעו, תראה מסיק כזה קטן ומתמת לאשתו. איך אפשר להסביר? ואיך היינו מבינים, נכון, שעד שקראנו את הקטע הזה, איך אנחנו מבינים את העניינים הפרוטים האלו שיש להם תוצאות חשובות? האם זה נראה לכם מוזר? שזה שאדם עושה קניין לאישה שלו, החפץ שלו, אישה מקודשת, האם זה לכאורה, האם זה באמת תמוה? לא כל כך. למה לא, ידידי נתן? ככה העולם נמצא. מה? ככה העולם קיים, אז זה לא משאיר תמוה. כן. אבל אם זה לא יהיה ככה, אז על מה תגעתי ששאני? יפה, אתה צריך, יפה. אתה צריך לעשות איזשהו מעשה סמלי, כדי להפוך. להפוך את השינוי מצב. אז בכלל, אין לו קושי, אל תשאל, זה מוזר, אפשר להגיד רבי יהודה הלוי, פשוט, מה אתה רוצה מזה עניין? ככה דין, ככה דבר נורמלי, עניינים משפטיים מתקיימים על ידי מעשים, סמלי. זה לא שיש באמת שינוי. זה כמו בן אדם בר מצווה. שמה לפני שקעה חמה, לא יכול לחשב במניין. שעה אחר כך יכול לחשב במניין. הבן אדם משתנה, מה אתם חושבים? הבן אדם משתנה, הרגשתם אתם שהייתם בר מצווה, שפתאום קיבלתם נשמה יתרה? מה? הרגשתם משהו כזה? טוב. אז לכן, זה משהו משפטי. רגע, היום רבי יהודה הלוי בדיוק מסכים עם זה, עם מה שאנחנו מסבירים עכשיו. כן, מה שקראנו, האם זה משהו מבין? זה כל השואה אמרת? כן. לא. מה זה? זה לא מה שהוא מתכוון. הוא מתכוון בזמן שאתה מקדש את האישה, קורה משהו. שהוא כמו בטבע, למה עושה לנו ישבה עם הטבע? כן? הביצה מתקלקלת? והביצה מזה יוצא תפוח. זאת אומרת, זה לא רק משהו סמלי, זה משהו הרבה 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 יותר עמוק. כשנהייתם בר מצווה, נהייתם אנשים שמודעים למה שקורה בתוך הנשמה שלכם, הייתם מרגישים, היינו מרגישים, אני לא יודע אם מרגשתי, אבל היינו מרגישים, וואי, אני נהפכתי לאישה. אתם הרגשתם את זה? אולי קצת. זה שכלי אגב, אבל לא, כאילו, אם הוא מפתח את זה בראש, זה לא שזה משהו בנפש שקורה. אז הוא טועה שזה משהו בנפש שקורה. אבל מה, האקט של הקידושי אישה נגיד. אפשר להגיד שזה מוותר רעיון גדול, אבל מה, אי אפשר להגיד שהאקט הזה הוא משהו ש... אבל זה מה שאתה אומר, זה מה שאני אומר, זה מה שאנחנו אומרים.
זה מה שלא מה שאומר רבי יהודה הלוי. רבי יהודה אומר הלוי, כשקורא את הקידושים, יוצא איזשהו קשר בין האיש לאישה, שהוא שונה מהקשר שלהם, מאז שהיו מכירים, יוצאים, עושים טיולים, עושים דייטים, עושים טיולים, עושים מתחרים, הרגע של הטלטינת הטבעת, האוויר הטריה מקודשת לי, קורה משהו! זה מה שהוא טוען, אין? לכן זה מה שמחודש. אתה מבין? זה ההבדל בין התפיסה שלנו לתפיסה של רבי יהודה הלוי. זה החידוש שלו. והוא אומר, תראי, זה ככה בטבע. וככה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם אתה עושה כמו שאני אומר לך, קורה משהו. אין? אז לפעמים כשיש אישה, שנגיד שהייתה, שהבעל שלה נפטר, והיא רוצה להתחתן מחדש. אז יש מקובלים שאומרים שצריכים לעשות משהו, לנתק אותה מנפש הנפטר לפני שמתחתנת עם הבעל החדש. ולאחר לא צריך לעשות כלום. ולאחר זהו, הייתה נשואה, הבעל מת, זהו, גמרנו. אבל לא, פתאום הקידושים יצרו קשר בין הנשמות. ואז יש בגידה ללכת עם גבר אחר, צריך לעשות משהו כדי לשכך את המועצה הנשמה הזאת. לא יודע, אתם עושים את זה שהוא בא, אז מה? אז שחיתמתי על זה שאני לא עשיתי את זה, בהלכה לא כתוב, אבל אז האמונה של רבי יהודה הלוי, תדע לך, שאתם תקדשו אישה, אותו שנייה קורה משהו, כי אם, ויש בזה היגיון במה שאומר, כי אם לא קורה כלום. למה? זה רק משפטי שלפני כן היית הולכת עם מישהו אחר. זה בסדר? ועכשיו היא חייבת מידה אם אין איזה משהו שקרה בנפש שלו, בקשר שלו עם האיש הזה. אז אומר לנו, לכן זה החידוש, לכן זה הספר הזה הוא קצת מספר מהקבלה, אתם מבינים את זה, זה גילוי, זה לא ספר קבלי ממש, אבל הרבה רעיונות שלו הם רעיונות מאוד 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 פנימיים. אנחנו לא נמצאים בעולם רק משפטי, אלא בעולם של מהויות. זה החידוש שיש כאן. אז זה כבר כתוב בקטן בפרק ראשון שדיבר על המצוות. אבל ההבדל, ששם לא הוא דיבר בפרק ראשון, במאמר הראשון, הוא דיבר על איזה דברים, הוא דיבר דווקא על מצוות. הוא מדבר על כל מיני פעולות משפטיות, שאומר כל הפעולות המשפטיות, יש להן תוצאה. ואז אנחנו נחזור לעירוב. גם כשאתה עושה עירוב, אתה שמת ארבע עמודים, שמת חוט ביניהם. אתה חושב שאתה רק עשית, קיימת איזשהו טקס משפטי? לא, לא, לא. הפכת את המקום הזה לרשות היחיד. המהות של הנשמה של המקום הזה השתנה. אז אני רוצה להגיד לכם, המנה הזאת, יש בזה ממש עומק גדול מאוד. הרבה יותר ממה שאמרנו לפני. כי מה אמרנו לפני כן? למה העירוב פועל? מן התורה, המקום הזה הוא לא פשוט הרבים. אז חכמים אמרו שזה כמו פשוט הרבים, אז ככה אמרו, אתה עושים ארבעה עמודים, זה נהפך ל... זה זוג מתבטא לדין שלו של פשוט הרבים, אתה יכול לתת היום. עכשיו הוא הולך הרבה יותר עמוק, שאפילו הדברים האלה דרבנן, יש להם, אל תזלזל, אל תראה בזה זלזול במדברי חכמים. כמו שנראה, מסתכלו ראשונה ממה שלמדנו. אלא שהדברים האלה של חכמים, יש להם גם כן איזושהי יצירה בעולם, במציאות הרוחנית. אנחנו לא רואים את זה בעיניים, במציאות הרוחנית. וזה הדמיון שיש עם יצירת הטבע, יצירת הטבע. אחר כך הוא מדבר, אנחנו נעשה את זה ממש בקצר. לדבר אנשים שעשו אלכימיה. בכימיה אנשים רצו לשנות כסף, זה הרבה כסף, רצו, הם לא הצליחו, כל ה... זה היה
מדע שניסו לעשות משך הרבה זמן, והכל התבטל. אז הוא אומר, אתם יודעים למה זה התבטל כל זה? כי הם לא יודעים איך לעשות את, את השינויים האלה, יש רק מאחד שמחליט, והוא הקדוש ברוך הוא. אבל אני רוצה לעבור במקום של הבטל, לקטע הבא, ולראות שיש פה עוד איזושהי נקודה, עוד נוספת. הולך עוד נקודה נוספת במעשים גדולים שיש להם חשיבות גדולה. אז אנחנו ראינו שני הסברים עיקריים בינתיים, דברים שמדרבנן הם אמרו והם אמרו, אחר כך אמרנו שבמעשים האלה יש בזה מהות, זה לא רק משהו משפטי, אחר כך הוא מביא לנו עוד דוגמה מהטבע, ואז אנחנו צריכים להבין למה הוא מביא אחר כך מהמצוות, אתם תראו את הדמיון שלהם. אז כך למשל, בוא תקרא לי נתן, בעמוד מופלם בפלט, כך למשל, הוא לשמעתי מעולם. כך למשל, הוא לשמעתי מעולם, על המשגיע ולבד את הצוותיו, והיית מוצאת לך נזקק, אלא פחות ודברי האישה, ומורכה הפקודה כאומה זו, ומה גבוהת פניה זו לאישה. היית משתומם ואומר, אין תנועות אלה, יהיו דברי אלה בשגיון. אולם נחש, תראה, יציר אותו מלך הנולד מן האישה, תראה מספל. תתחיל לחשוב, שותף אותה ליצירה, וכי היוצא אלה כיוון בזה, יפסית את אותך בישוב העולם. אז אתה רואה משהו שנראה מגיל. ילדים שלא הגיעו לגיל ההתבגרות, שבאים להם דברים כאלה, מי שעושה דברים כאלה עושה פשע, הוא מביא להם לעניין של גורל, במילים, זה מגיל ביותר. הגורל הזה יוצא מזה ילד, עושה, פה זה בעולם הטבע, ותראי מיד הוא עושה את ההשוואה בעולם המצוות. אני רוצה שנבין מה נקודה נוספת מביא לנו רבי יהודה הלוי. כאלה הם גם מעשי המצוות, כן? בואו נדבר מה גבוה הקנייה הזו לאישה. כאילו שהגבר יותר מתאבא? כן, הגבר מתאבא, הוא צריך שאישה תסכים לתאבל אותו, כן? אז בבקשה, בבקשה, תסכים, תתאים, כן? אז גם מעשי המצוות. ששורם ניתן מת אלוהי יתברך. בוא, אליה, תקרא לי את האלה. כאלה הם גם עשה מצוות שורם ניתן מת את האלוהי יתברך. זה דוגם את הכבש, כמשל, המתחלט את המור ובהפשדת הרור, במשקופת בני מאב ובעד החלטות ולתוכו לברים, ובזריקת האור, ובהלכת רצה מדבח ובדקת אש ובצילום בה, ובצילום המחתו. ואולי היה קודם במצוות השם יתברך, היית בא את זה כבר מרצים האלה, והיית חושב מחכים מהם, אומר, אתה רואה מה עולה בבית המקדש, שחיטה, לכלוך, צירחון, כן? זה מקרב אותנו להשם יתברך, כן? אז מה הנקודה הנוספת שהרב יהודה הלוי מוסיף פה למה שראינו, שלא ראינו עד עכשיו, וגם אין בזה רמז במאמר הראשון. עושים את זה כמו מעגל, מוסיף עוד נקודה. מה הנקודה החשובה שמוסיף? שאנחנו לא יכולים להבין את הכל? אנחנו לא יכולים להבין את הכל מצד אחד, מצד שני יש נקודה, יש נקודה מאוד מעניינת. שהתוצאה, התוצאה כן מבינים אותה. אנחנו רואים תוצאה, ומה עוד? מה עוד? הוא מדבר על איזה סוג של מעשים? מה? חומריים, גשמיים, מלוכלכים, יהודים. לא רק חומריים, יהודים, מלוכלכים. אתה מנקה רחובות, אתה הולך בשירותים לנקות את הלכלוך. עושים את זה, למה? צריכים כסף, צריך לחיות, צריך שנקים הבית. אבל זה מעשים שהם מעשים יהודים. אתה לומד. שעם המעשים היהודים האלה, אתה מגיע למה? לגילוי אלוקי. אז אתה רואה שיש גילוי אלוקי בכל המציאות כולה. זה נקודה נוספת מאוד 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 חשובה.
אנחנו גם רואים אותה בקבלה. אני גם ראיתי איזשהו מאמר באורות הקודש של הרב קוק, אתמול שבת, זה רפא של שבת, שבת של שור, שעולה ממש בכיוון הזה. הוא בא להגיד לנו, זה הכל הפור ממה שבן אדם מבין. מה אנחנו מבין? איפה יכול להיות אור אלוקים? בית המדרש, בבית הכנסת, בזמן התפילה, בזמן התבודדות, בזמן... אבל כשבן אדם עושה שחיטה, כשאיש שוכב עם אשתו, אז שם זה הכל, זה דברים יצריים, וזה איך יכול לצאת מדברים האלה עניין אלוקי? כן, אבל גם עניין אלוקי נמצא בכל המציאות כולה. נראה מלוכלך בעיניך, אבל זה לא מלוכלך. זה טוב מאוד, מה מי שמנקה רחובות, אל תזלזל בו. מי שמנקה שירותים, אל תזלזל בו. אל תזלזל בשום דבר. כל דבר שנעשה בצורה הנכונה, מה שאתה צריכים לעשות אותה, מתי שבצורה היום אנחנו לעשות אותה, זה דברים שמביאים את העניין האלוקי בעולם. ואכן, כמו שילד נולד מיצריים, מיצר, וכן אתה רואה מכאן שהיצר הוא גם מתנת אלוקים, כי אחרת לא היה מביא את ה... את ה... זה לא היה מביא ילד לעולם. אם כן אתה רואה שאתה צריך לשנות את התפיסה שלך, את התפיסה שלך של העולם, מה נקרא דבר טוב, מה נקרא דבר לא טוב. כל מה שנכון לעשות אותו, הוא דבר טוב ויפה. אתה עושה דבר לא טוב, לא נכון. אתה יכול להיות, ללמוד, ללמוד צריך לעזור למישהו. אתה לא עשית את הדבר בזמן הנכון, עשית עבירה. זה היה, איך קוראים להם? נדב אביהו. נכון? נדב אביהו עשו קורבן, התקרבות להשם יתברך. זה לא היה בזמן הטוב, בזמן הנכון, זה הרחיק את העניין אלוקי. ובן אדם הולך ושוחד ומתלכלך, בזמן הנכון, שאדם צריך לעשות אותו, זה מביא את ה... זה מביא עניין אלוקי לעולם. בן אדם הולך עם אישה שאסורה לו, עושה דבר לא טוב, זה מעשה זמרי, זה נורא ברעיון. הולך עם אשתו, אותו מעשה, אותו יצר במהות. אבל אם האישה נכונה, בזמן הנכון, זה יוצר פה, זה יכול לייצר נפש, נפש אלוקית, דבר גדול, וזה דבר שמוסיף קדושה לעולם. ולא מוציא ריחוק לעולם. אלה הם הדברים, ולכן הוא כותב בסוף, אין לקרוא איפה אלוקי יתברך, כי אם על ידי מצוות אלוקי יתברך, ואין מבוא לידיעת מצוות אלוהי כבדרך הנבואה, ולידי הקש ולידי סברך, כי זה מה שכותב פה, זה קשור לכל מה שאמר לפני כן, נגד הקראים, שרוצים הם, על פי הסברה שלהם, איך לעבוד את השם. אנחנו יכולים לדעת איך לעבוד את השם רק על ידי הקבלה והמסורת שקיבלנו. ולכן העירוב הוא פועל בגלל שאם הלכה אמרה שככה צריך לעשות, לא רק שזה פועל משפטית, זה פועל מהותי. וזה דברים יפים שאומרים לנו פה עבודה לידי רבותן. יפה, מחר נמשיך בעזרת השם יתברך את המאמר הזה, מודה לכם מאוד מאוד על עכשיו, אנחנו ממשיכים את תוקפו קודם, זה סוגיה מאוד יפה. אני לא הספקתי להכין לגמרי את הדף. אני רציתי, התחלתי לכתוב את המהלך של הסוגיה, אבל לא סיימתי. אז אני אתן לכם רק על רש"י הספקות, אתם דיברתם עם הרב יחזקאל אתמול על הספקות, למה רש"י מביא שהוא ירש את השיא והסבא שלו הכול. אז אני אביא לכם את איזשהו נקודה שכתוב ברמב"ם, הלכה, ואז הרש"י יובן מאוד מאוד תלוי. ובסוף הם שתמשיכו להכין את הגמרא. ולהתחיל את ה... להתחיל כבר שניים, שני תוספותים הראשונים של הסוגיה. אחד כבר עשינו, וזה מה שנעשה היום.
אז אני כבר רוצה את זה. מה שעשיתי אני הוציא, ומה שרציתי לעשות את כאן מבנה הסוגיה, אני אנחנו נעשה את זה למחר. אני לא רוצה שלא תוכלו להתחיל לעשות את זה. בסדר? כן, מה רצית להגיד משהו? לא, אתם עשיתם עד סוף עמוד ב', ויש עוד זין עמוד א', ועד זין עמוד א', אתם לא לגמרי הגעתם בסוף עמוד ב', עד זין עמוד א', ולכן על זה צריך לסיים. בסדר סיימתם? כן. אז זהו, אז אם סיימתם בסדר אני אראה יותר מהר, אז נעשה יותר תוספתי. בסדר? אז אני אתן את הרשימה של התוספתי. לא יודע, כולם עושים פה. אחר, אתה לא גמר. אני לא יודע, אתה גמר? לא, אני עדיין בסדר, אני אשתדל להיכנס יותר לבית המדרש של ירמיה, אחרי זה לא נמצא, כדי לבוא ולהסביר לכם את הדברים הלא ברורים, בסדר? אז אני רק אוציא את הדף מה אנחנו עושים היום, ובתוך 10 דקות למשל אני כבר אהיה בבית המדרש, ואני אעזור למי שצריך עזרה. אני צריך עוד ללכת ללמוד בבית מחקר אחד בשביל מה שלי לפחות לתקופה, אז אני אשתדל לעשות את הכל בדיוק. מעניין או לא מעניין? מעניין. מסיקים את הרבה? אה?